אז היום אנחנו מארחים את חי גליס, מנכ"ל קבוצת ביג. חי, תודה רבה שהגעת אלינו. זה חלק מהמפגשים של בימת ניהול מוביל חברה שהתחלנו לפני שנה וחצי בערך, ובמסגרת הזו אנחנו מביאים לכאן את המנהלים הבכירים בישראל למפגש איתכם עם הסטודנטים. זה מאפשר לנו לחבר תיאוריה לפרקטיקה, כלומר נקודת מבט נוספת, אנחנו בכיתות מלמדים את התיאוריות ואז אנחנו מביאים את המנהלים ונעזרים בהם בעצם לחבר. והקורס הזה, אני חושב שהוא מאוד מתאים למסגרת של הבימה הזו, ואני מאמין שתקבלו המון תובנות מהמפגש של היום. אז חי בעצם התחיל לנהל בגיל מאוד צעיר, נכון? בגיל 21 כבר קיבל את... מיד אחרי הצבא, קיבל את משרת הניהול הראשונה שלו, ניהול מרכז שופינג ברמת גן, ומאז עשה תפקידים ניהוליים רבים. ב-2017 מונה למנכ"ל קבוצת ביג. ביג מפעילה היום מרכזי קניות, כלומר לא רק בארץ, בארץ ובעולם. בארץ כ-26 מרכזים, נכון? וקניונים. עוד 10 בפיתוח. כמעט. או שזה גם כמעט, דינמי ומשתנה. כמעט, זה משתנה. בנוסף מרכזים בארצות הברית ובאירופה. יש לנו פה איזה סרטון קצר שאולי נתחיל ממנו, ואז נמשיך. כמובן, אנחנו נתחיל עם שאלות כאן, שלי ושל דני, ואתם מוזמנים להצטרף גם כן לשאלות במהלך המפגש. תרגישו חופשי להשתתף ולשאול, זו הזדמנות מצוינת, אני חושב, עבור כולנו ללמוד. אני רק אגיד שהסרטון הזה זה סרטון שמסכם את כל הפרויקטים של קבוצת ביג ואפי, בונים בימים אלה. רק פרויקטים שנמצאים בהקמה, בין אם חדשים או הרחבות של פרויקטים קיימים. Thank you.
ממש מרשים, חי. והסניף הראשון של ביג הוא קם פה בבאר שבע. זה רק היום למדתי, ככה. טוב, אז אנחנו נתחיל. חי, איך מתמודדים עם השינויים בשנים האחרונות בשוק? כלומר, גם הכניסה של האונליין, גם שאני מניח שהתגברה כתוצאה מהקורונה, אבל התחיל תהליך כבר לפני כן, והרכישות מחול, שגם הן במגמת עלייה. איך זה משפיע על ביג, איך ביג מתמודדת עם זה, ואיך זה גם משפיע על החלטות הניהוליות שלך? אז קודם כל, לנו בביג יש מ-2010, עסק די גדול בארצות הברית עם 30 נכסים שונים שהתחלנו לקנות ב-2010 בשיא המשבר. ובארצות הברית הדברים כידוע קורים לפני שאר המקומות האחרים בעולם, בטח בישראל. ומה שקרה לנו בדרך ב-2015 זה היה נראה שהאונליין מתעצם ועלול לקחת נתח מאוד מאוד משמעותי מהמסחר הפיזי. ואז קיבלנו החלטה להקים פלטפורמת e-commerce, שכמו שיש מרכזי ביג בבאר שבע, שבאים חנויות ופותחות חנויות, אם המסחר הולך לזוז בצורה מסיבית לאונליין, אמרנו אנחנו צריכים להיות גם שם בשביל הסוחרים שלנו, והתחלנו להקים פלטפורמת e-commerce, ביג פלוס. יצרנו חברה, גייסנו אנשים, השקענו 15 מיליון שקל, ותוך כדי ההקמה של הדבר הזה, שהיה ממש כבר מוכן לעלות לאוויר, תוך כדי השנתיים וחצי האלה הבנו שבארצות הברית, שאומנם המסחר של האונליין צומח בצורה משמעותית מאוד, אבל הוא לומד לחיות לצד הריטל הפיזי, ויותר מזה, הסוחרים שהיו נראים כסוחרים הסקסים של אותם ימים, 15, 16, 17, זה אלה שיודעים דווקא לעשות את המיקס בין האונליין לאופליין, והחשש שלנו התחיל לרדת מהעובדה שהאונליין יאכל את כל המסחר הפיזי, ובדצמבר 17 קיבלנו אולי את ההחלטה הכי קשה שאני הייתי שותף לה בפן הניהולי ב-18 וחצי שנים שאני בביג, ומהיום למחר, חודש לפני העלייה לאוויר אחרי שנתיים וחצי של פרוסס, החלטנו להרוג את הפרויקט. נאלצנו לפטר 14 איש מהיום למחר, לזרוק 15 מיליון שקל לפח, אבל למה עשינו זה? כי הבנו שהייעוד שלנו זה לתת חוויית מסחר פיזי ללקוחות שלנו, ואם נעשה את זה טוב ובזה נתמקד ואת זה אנחנו יודעים לעשות, אז האונליין, אנחנו נחיה לצידו, אנחנו אפילו קצת נהנה ממנו, כי הסוחרים שלנו עושים, יש הרבה חנויות, אני בטוח שגם לחבר'ה פה זה קורה, מזמינים באונליין ואוספים את זה מהחנות, זה מביא לקוחות לחנות, או שקונים אונליין, מקבלים, ואז זה לא טוב, הולכים לחנות הפיזית להחליט, ונוצר איזון חוזר בין האונליין לאופליין, ואנחנו כחברה שמתמחה בבניית נדל"ן, ניהול שלו והחזקה שלו ארוכת טווח, הבנו שאם את שלנו נעשה מצוין ולהפך, יותר טוב ממה שעשינו עד עכשיו וכל הזמן ננסה לראות מה עוד אפשר לעשות ואיך אפשר לעשות יותר טוב, אז הביזנס שלנו יהיה בסדר. סתם לדוגמה, כי אני מניח שחלק גדול מהחבר'ה פה באר שבעים שאולי ביקרו בביג, אבל בביג באר שבע לפני 4 שנים השקענו 20 מיליון שקל בשיפוץ המרכז, החלפת חזיתות, גינון, מדרכות, בלי שקיבלנו שום החזר. ובנדלן מניב אתה משקיע כסף בשביל לקבל החזר מיידי בשכר דירה. כשאתה משפץ נכס כמו ביג באר שבע ב-20 מיליון שקל, אין החזר מיידי. זה שהלקוחות מתחשק להם לחזור ולבוא ולקנות, זה בסופו של דבר מביא למחירות, הגדלת מחירות, ומהמחירות אנחנו נהנים משכר דירה והסוחרים שלנו יכולים לשלם, וזה התהליך שמתרחש. היום צריך, עם כל ההייפ סביב האונליין, בארצות הברית, כמו שאמרתי, היא מתקדמת עלינו, סך המסחר עם אמזון המטורפת, הוא סך המסחר הפיזי הוא עדיין 90% מסך הצריכה. זאת אומרת, 10% הוא אונליין,
מתוך זה 50% זה אמזון, שזה אומר שאמזון מחזיקה 5% משוק הצריכה האמריקאי, שזה המון, אבל עדיין 90% מהמסחר מתנהל פיזי, ואחד הדברים שהוכיחו לי שהמסחר הפיזי הוא here to stay, ב-21 לאפריל 2020, תחילת סוף הסגר הראשון, פתחנו את המרכזים הפתוחים שלנו, ובאופן די מדהים, אחרי שאנשים קנו בטירוף במשך חודשיים אונליין, המסחר של האונליין צמח פי 5 בחודשיים האלה. אנשים באו ועמדו בביג באר שבע, בביג קריות, 3/4 שעה ושעה בתור להיכנס, לא ללואי ויטון, להיכנס לאייס ופוקס וקסטרו, ועמדו בתור שעה. ושאלתי את עצמי אז למה, אבל בסוף הבנתי שזה חלק מכל מה שחשבנו לפני כן, שאנשים אוהבים לקנות. אנשים הם ייצור חי, שעם כל הכבוד למכשיר הזה, שהוא מאוד נוח. אבל יש משהו בשופינג פיזי שהוא פן, הוא כיף, אנשים אוהבים ללכת, לגעת, מתרעננים, יוצאים מהבית. התפקיד שלנו זה לתת להם חוויה טובה. מה אתה למדת כמנכ״ל מהתהליך הזה שקרה? של הקורונה או של האונליין? הוא די מפתיע מה שקרה. כלומר, בעצם כנראה בהתחלה עם הקורונה ולפני כן אונליין שצומח, זה אתגר גדול, ויחד עם זאת, מה שמפתיע שאתם, אם אני מבין נכון, ב-2021 אתם גדלתם ביחס לשנת 2019 שלפני הקורונה. נכון. קודם כל, תקופת הקורונה הייתה מבחינתנו מבחן גדול לכל עסק. כל עסק באשר הוא, בפן העסקי, הקורונה הייתה פתאום איזה משהו ענק שצריך להבין מה עושים איתו. אנחנו ניצלנו, ניצלנו את זה מראש, ובדיעבד עוד יותר אפשר להגיד ניצלנו, לבדל את עצמנו מכל האחרים. אנחנו חברה שתמיד חרתה על דגלה שהסוחרים שלנו הם השותפים שלנו, אף פעם לא ניסינו לסחוט את הלימון לקצה, תמיד לקחנו שכר דירה סביר וראוי, וזאת הסיבה שהסוחרים שאפשר לראות בביג באר שבע רצים איתנו המון שנים ממרכז למרכז בישראל. אותו דבר קורה גם בסרביה. ואז שהתחיל הבלגן הזה, קיבלנו את השיעור הכי טוב בניהול, שזה הלקח שלי פה, כולם לומדים ניהול, רוצים להיות מנהלים. אחד הדברים שמאפיינים את רוב המנהלים זה קבלת החלטות איטית, לפעמים אפילו בריחה מהחלטות קשות, בעיקר אם הן קשורות לוויתור על שכר דירה והכנסה ויצירת הפסד. ואנחנו ב-15 למרץ עשינו בדיוק את ההחלטה הזאת, ב-15 במרץ, שאף אחד לא ידע מה קורה, אף אחד לא ידע כמה זמן הולך להיות הסגר, איך זה יחזור, אם זה יחזור, מי בכלל יחזור. הודענו לסוחרים שלנו שכל עוד החנויות סגורות, הם לא ישלמו כלום, לא שכר דירה ולא דמי ניהול, כי להיות סוחר בביג זה לדעת שאתה בידיים טובות. קיבלנו את ההחלטה הזאת בהסתכלות ארוכת טווח, אבל ממש ארוכת טווח. היה ברור שזה כרוך באובדן של עשרות רבות של מיליונים. והוצאנו את המכתב הזה הרבה לפני שכל המתחרים שלנו ואחרים חשבו בכלל מה לעשות ואיך מתמודדים עם זה. וזה הוכיח לסוחרים שלנו שאנחנו פרטנר. ובהתחלה זה היה נראה כמו צעד משוגע. אבל עם הזמן, גם המתחרים שלנו הבינו שאין להם ברירה. וגם הם נאלצו לעשות פחות או יותר אותו דבר, רק ההבדל הוא שלסוחרים שלנו היה ברור שאנחנו בביג קיבלנו את זה כהחלטה מרצון לעמוד לצידם, והמתחרים שלנו קיבלו את ההחלטה דומה בעלית ברירה, לא מרצון. ובדיעבד זה עשה לנו מדהים, כי תמיד ביג הייתה עם פילוסופיה ועקרונות שונים משאר החברות בישראל וגם בעולם.
והדבר הזה חידד את הסיפור הזה, ובאפטר קורונה אנחנו מקבלים ביקוש ורצון לעשות איתנו עסקים, תמיד היה לנו בסדר, אבל בשנה וחצי האחרונה אנחנו בביקוש מטורף, ברשימות המתנה, בכל הנכסים שלנו, ללא יוצא מן הכלל, באים סוחרים ואומרים, אנחנו חייבים לעשות איתכם עוד עסקים, רוצים להתחיל לעשות איתכם עסקים. זה הוכיח להם שאיתנו הם לא הפסידו כסף, וגם בימים קשים נדע לעמוד לצידה. העניין המיוחד, הניהולי שהיה שם, שמבחינתי זה היה הלקח הכי גדול בקורונה, שצריך לדעת לקבל החלטות קשות ומהר, כי בסוף זה מייצר את היתרון ואת ההבדל מול אחרים. כי רוב האחרים לא קיבלו החלטות מהירות קשות כאלה מהר. גם אם הם קיבלו, זה לקח להם המון זמן והם איבדו הרבה נקודות בדרך. קורה הרבה פעמים שדווקא זמן משבר הוא הזדמנות. נכון. זאת אומרת, אם מקבלים החלטות נכונות, להביא לצמיחה של אחרי שצורכים את המשבר. נכון. וזה דרך לצלוח את המשבר. עכשיו, עוד נקודה שהעלית, זה הנושא של ההשקעה, שבעצם לא המשכתם אותם 15 מיליון שבמסחר המקוון שהתחלתם להשקיע. זרקנו לים. אחד האתגרים הניהוליים זה בעצם איך לעצור. השקעה כזו, קיבלנו החלטה, איך אנחנו מצדיקים את העצירה, את ההפסד הזה שנוצר, והרבה פעמים נצמדים, אנחנו מלמדים פה את הנושא של עלות שקועה, כן. נצמדים לזה ומגבירים נזקים, רק בגלל הרצון, אולי יוקרה אישית, אולי כל מיני שיקולים אחרים, איך בכל זאת מקבלים את ההחלטה הזו, לעצור ולהמשיך הלאה, כשמבינים שזה כבר לא הדבר הנכון. במקרה שלי, שלנו, בביג, אז מה שגרם להחלטה הזאת להיות יותר קלה זה שהבנתי שבא אליי המנכ״ל של הביג פלוס הזה וביקה והסביר לי שאנחנו צריכים בשביל שנקבל סחורה מהספק, אנחנו צריכים לתת ערבות בנקאית. ואמרנו לו, לא הבנתי, אנחנו מקבלים ערבויות בנקאיות מהסוחרים שלנו, אנחנו לא נותנים ערבויות בנקאיות. אז הוא התחיל להסביר שבמקרה של האי-קומרס, שהחלטנו שאנחנו צריכים להתחבר, בדרך הבנו שבישראל קונים אונליין בגלל המחיר, לא בגלל השירות. בארצות הברית הרבה קונים אונליין בגלל השירות והנוחות שהביאו עד הבית. בישראל של לפני 4 שנים, נושא השירות בכלל לא היה קיים, רק מחיר. והבנו שאנחנו צריכים לעקוף את הסוחרים שלנו, בשביל להתחבר ליבואן עצמו, בשביל שהמחיר בפלטפורמת אי-קומרס שלנו יהיה תחרותי. ואז שהוא בא אליי עם הבקשה הזאת, אז כזה נופל הסימון כזה, שהבאנו את עצמנו למצב שכאילו בשביל להיות אטרקטיביים עוד מעט שעולים להעביר ללקוח, הפכנו את עצמנו למתחרים של הסוחרים שלנו. אלה שמחסני חשמל, שפה עושה פה חנות מטורפת של עשרות מיליונים בשנה, פתאום אני אתחרה בו בבאר שבע, כי מישהו יושב בבית, וזה עזר לנו להחליט שאנחנו לא בא לנו להתחרות בסוחרים שלנו, ואז ההחלטה הייתה יותר קלה, עדיין היא הייתה קשה, כי ביום שהודענו את זה חטפנו ביקורות מטורפות בעיתונות, ובמשך שנה אחרי זה אנליסטים שאלו אותנו איך ככה נכשלתם עם האונליין, אבל כשאתה שלם עם החלטה מקצועית לטווח ארוך, שאתה יודע שזה הדבר הנכון, אז הרבה יותר קל לקבל את ההחלטה, גם אם היא קשה. וכן, זה חלק ממבחנים של ניהול, זה לקבל החלטות, זה קל לקבל החלטות קלות. המנכ״ל שלי, היום יושב ראש, איתן בר זאב, 17 שנה היה מנכ״ל בביג, אז הוא אמר תמיד, לחדר הזה מגיעות רק ההחלטות הקשות. כי אם זו החלטה קלה, אז מישהו במסדרון שהוא לפני המנכ״ל יקבל אותה. למרות שגם ההחלטה ללכת לאונליין, זו החלטה קשה, כי אתם לא הייתם שם. נכון. זה נכון. אני חושב שעיקר להרוג, להרוג זה... אבל להרוג זה יותר קשה. נכון, כי אתה צריך לדעת להודות בעצם בטעות. נכון. כלומר, שלא ניצלתם בעצם את היתרון היחסי שלכם, ולכן חזרתם בעצם ל...
למקום שלא אתם הכי טובים. הבנו שזה לא, זה לא בשבילנו, אנחנו לא כימונאים. בשביל להצליח באונליין, אתה צריך להיות כימונאי, אתה צריך להעסיק המון עובדים, מה שבביקס זה לא ה-DNA, אנחנו חברה של מעט עובדים, עם נפח גדול של פעילות פיננסית, כספית, ולהיות כימונאי צריך לדעת שירות, לתת שירות ללקוח הסופי, ולהתעסק עם סחורה. זה לא אנחנו, ולקחנו לנו זמן להבין, אבל כשהבנו, אז לדעת לחתוך, צריך לדעת, זה קשה מאוד. אם הייתי צריך לשאול אותך באופן כללי, מה עוד תפקיד בעצם של מנהל? למה צריך מנהל, ויותר מזה, בעצם מה עושה מנהל, למנהל טוב, אולי אפילו מצוין? קיצור, למה צריך אותך בעצם? זה שאלה קשה, אני בדרך כלל פחות אוהב לענות על שאלות כאלה, כי אני, שיגידו עליי, לא על עצמי. רגע, מי התבוא שלה גם על זה? אבל המזל שלי, שהחיים גלגלו אותי להיות צמוד לכמה אנשים שמנהלים מדהימים, והיה לי בית ספר מצוין, וזה אני מאחר לכל אחד מאחר שיושבים פה, שיהיה להם את המזל שהיה לי לזכות במנהל שהוא מנטור אמיתי, היה לי את איתן ברזב, שהיה מנכ"ל ביג והיום הוא היושב ראש שלנו, אני כאילו החלפתי אותו, ויהודה נפתלי שהוא היזם והמייסד של ביג, שהוא דמות, וישראל יעקובי שהיה משנה למנכ"ל של איתן, שהם שלושתם אנשים שהם דוגמה ומופת, ואני חושב שהכל מתחיל ביושרה, להיות בן אדם ישר, נאמן, שהולך כמו שצריך, בלי קומבינציות ובלי כל מיני יצירתיות שנורא מאפיינת את הישראליות של קומבינטוריקה כזאת שלא, ישר, הכל על השולחן, כשאני מדבר עם הספקים שלך, לקוחות שלך, הסוחרים שלך, תמיד בצורה ישרה, בסוף אנשים יודעים להעריך את זה והם באים איתך ואחריך וזה מה שעשינו בביג. ביג קמה לא מתל אביב, ירושלים, המקומות הכי סקסיים, ביג היום חברה של 10.5 מיליארד שקל שווי עם 7 מדינות, פעילות ב7 מדינות, והתחלנו את הפעילות שלנו בבאר שבע, בבית שמש, בטבריה, בקריית גד, בקריית שמונה, באילת, ולמרות זאת הסוחרים באו איתנו, הם באו איתנו כי הם הרגישו איזשהו ביטחון. ביטחון במי שהם הולכים איתו, להשקיע איתו כסף, להמר איתו. זה בצד העסקי. בצד של האינאוס הצלחנו ליצור בביג אווירה, DNA של עובדים, של התייחסות, שאני רוצה לחשוב שאין הרבה כאלה במדינת ישראל. יושבים פה שניים מהחבר'ה שלנו, וגם במקרה הזה ניצלנו את הקורונה. חן ואיתי מנהלים את ביג באר שבע. גם באמצע מרץ, שהתחיל הבלגן, וכל עם ישראל נשלח לחל"ת, אנחנו הודענו לעובדים שלנו שבביג לא שולחים אף אחד לחל"ת, שיהיו בבית, הכל בסדר, שיהיו רגועים, משכורת תיכנס בראשון לחודש, ושידאגו לעצמם ולבריאות של עצמם. ואנחנו חברה חזקה מאוד פיננסית, שיהיו שקטים ורגועים, יהיה להם לאן לחזור, הכל בסדר, נעבור את זה ביחד. וזה האימפקט שזה עשה על העובדים, זה, אתה מקבל פעם בחיים הזדמנות להוכיח מה זה חברה ואיך היא מטפלת בעובדים שלה. אנחנו מאוד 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 נסמכים על העובדים שלנו, וחלק מהאסטרטגיה שלנו זה, שאלת מה זה מנהל טוב? מנהל טוב זה מנהל שמשתדל להפריע לעובד כמה שפחות. אוקיי. אנחנו מאוד מאוד דוגלים בעצמאות, בלתת סמכות כמעט בלתי מוגבלת, ובביג העובד הוא זה שיקבע מה יהיה אורך החבל שלו לקבל החלטות, כי אנחנו בסוף חברה עם מעט אנשים, 94 עובדים בקבוצת ביג בישראל עד אחרון העובדים,
יש לנו עוד 55 בסרביה, ועוד נשארו 5 בארצות הברית, אבל כל עובד מקבל קר נרחב לעשות וגם לטעות. אנחנו מאוד, והמשפט שלי המון שנים הוא שמותר לעשות טעויות, צריך לעשות טעויות, אי אפשר להתקדם ולהזיז דברים בלי לעשות טעויות, אבל כל טעות מקסימום פעם אחת. פעם שנייה זה לכלא, כבדיחה. אבל אנחנו משתדלים מאוד לתת לעובדים שלנו את היכולת פעולה, וזה מה שעושה להם את הכיף ביום יום, שהם יודעים ש... יש להם, החבר'ה פה מנהלים נכס של כמעט 1 מיליארד שקל, ואנחנו שואפים שהם ירגישו כבעלים שלו יותר מהבעלים של החברה. ולאורך השנים הצלחנו ליצור בביג די.אן.איי שהוא שונה ממה שקורה בענף שלנו. אנחנו תמיד מגייסים אנשים צעירים, בלי ניסיון בכלל, שגודלים אצלנו, ויש בביג די.אן.איי אמיתי, מאוד ברור, מאוד חד, של מי האנשים, איך הם עושים, מה הם אומרים, איך הם מדברים עם סוחרים, איך הם פועלים מול ספקים, ואת הדבר הזה אתה, גידלנו עץ שגדל, והגידול של האנשים הוא רק מבפנים, רק יש לנו סיפורי הצלחה של אנשים שהתחילו בתור, הסמנכ"ל שלנו היום בארצות הברית, התחיל בתור סגן מנהל בביג באר שבע. וכשאתה נותן לאנשים את האופק של הצמיחה ואת החופש פעולה ואת היכולת לנהל באמת ולקבל אחריות, לקבל החלטות, אני חושב שזה מעצים אותם. ואיך המעורבות שלך, נגיד, זאת אומרת, אתם מצד אחד הזה, רוצה אחת לעצמאות לעשות מה שהוא רוצה, אבל בסך הכל... אני מאוד מעורב, אני יודע הכל, משתדל לדעת כמה שיותר. אני חושב שהכלים הטכנולוגיים שיש היום מאפשרים לך כמנהל להיות במצב של אינפורמציה רחבה. אני חושב שמנהל צריך, כמו שלמדנו בצבא, שמודיעין זה חשוב, אז אני חושב שמנהל לא יכול להיות באיזה אולימפוס ו... לקוות שיגיע אליו, הוא צריך לדעת מה קורה לו מתחת לרדאר, ואנחנו גם אלה שמאמינים שצריך להיות בשטח, אני אוהב להיות בשטח, אוהב להיות במרכזים, אוהב לדעת מה קורה. אז הוואטסאפ למשל הוא כלי עבודה, שאני, יש לי 100 קבוצות וואטסאפ של, לכל מרכז יש קבוצה, ניהול של חושבים על ביג באר שבע, שרוב הדברים החשובים שמתרחשים בביג באר שבע יעלו בקבוצה הזאת, וגם אם אני לא אומר כלום, אז אני רואה ויודע, ואם יש לי מה להגיד, אז אני יודע למי להגיד, או ישירות למנהלת, או לסמנכ"ל, או למנהל שיווק המסחרי, אבל אני כן מאמין שמנהל צריך להיות בפרטים, חייב לדעת, אחד הדברים שאני רואה כיתרון, אתה ציינת מקודם שהתחלתי בשופינג ברמת גן, זה נכון. אני רואה בזה יתרון, כי במקרה שלי אף אחד לא יכול להגיד לי, נהיית מנכ"ל, אין לך מושג איך זה לנקות מדרכה. אני סיירתי במרכז בשופינג ברמת גן 10 שעות ביום, ודאגתי שהמדרכה תהיה נקייה. ואם אתה מתחיל מלמטה, ואתה צומח בצורה... הגיונית, לאורך הסולם, לומד את הדברים בדרך, במקצוע שבו אתה צריך, יש סיכוי שתהיה גם מנהל קצת יותר טוב, כי אתה יכול להבין את האנשים בשטח הרבה יותר טוב, ממישהו שפתאום מוצנח ואין לו מושג איך העסק הזה בכלל עובד. איך מעודדים חדשנות בארגון כמו ביג, ואיך מייצרים סביבה של יזמות אצל העובדים, כלומר לבוא עם יוזמות חדשות, קודם כל, הנושא של טכנולוגיה, אנחנו הקמנו מועדון שנקרא מועדון החדשנות, Retail Innovation Club, שהוא יצא מהבית של ביג בשותפות עם
הרבה מאוד סוחרים אחרים של במדינת ישראל וגם כמה בודדים מחול, והקמנו בעצם ארגון כזה שמקבל את כל הסטארט-אפים בישראל שנוגעים בתחום הריטל, מגיעים לשני אנשים שמנהלים את המועדון הזה, שאחד מהם הוא יצא, הוא היה מנהל בכיר בביג, ואנחנו אוהבים להיות פיילוט לסטארט-אפים. עשינו בדרך בשנים האחרונות המון שטאפים עם סטארט-אפים שהתחילו אצלנו ויצאו לעולם הגדול בכל מיני תחומים שקשורים לעולם של הריטל. יש הרבה יותר יזמות טכנולוגית בצד של הריטלרים מאשר בצד של הנדלן עצמו, אבל אנחנו כל הזמן משתדלים להיות ערניים, להיות מעודכנים במה עושים בעולם. יש לנו פעילות במסחר ובמשרדים בשבע מדינות בעולם, והיכולת להיחשף לדברים שקורים שם דרך ועידות, כנסים, סוחרים, אנחנו כל הזמן משתדלים להיות ערניים. יש המון פופוליזם קצת בלהיות טכנולוגיים, אנחנו לא שם, לא מחפשים להיות פופוליסטים שעושים בשביל להגיד שעשינו, מחפשים דברים שבאמת ייתנו לנו ערך, כמו דוחות של ויכולת, ההבדל בין המסחר הפיזי למסחר של האונליין, הוא מתחיל בזה שבאונליין יש מידע מושלם למוכר, יש מידע מושלם על הלקוח. יודע בין כמה הוא, מה הוא רוצה, מה הוא חיפש, מתי הוא חיפש, למה הוא חיפש, עד רמת איזה צבע של נעל, ואנחנו לא יודעים, אנחנו מקבלים לקוחות שבאו למרכז, זה פער שהוא ייסגר בשנים הקרובות, כי קמים כל מיני סטארט-אפים שנותנים עוד ועוד אינפורמציה למפעיל, לבעלים של המרכז קניות, על הלקוחות שבאים למרכז קניות. אז אני למשל כל בוקר מתחיל את היום, ב-6 בבוקר יש לי דוחות על הקניונים שלנו, כמה אנשים היו אתמול וכמה זה בהשוואה לשבוע שעבר ולפני שנה באותו יום. אינפורמציה שבסוף, בעקבותה, אתה יכול לקבל החלטות ניהוליות בהיבט של השיווק. צריך לתת קמפיין, צריך לעשות ככה, צריך לזוז פה ולזוז שם. אבל אנחנו משתדלים כל הזמן לנסות להתקדם עם הטכנולוגיה. אני מקווה שיותר ויותר יהיו הזדמנויות שבאמת יקדמו את התחום שלנו. לפני כמה שנים אתה היית גם כמו סטודנט, כמו הסטודנטים ששווים כאן. אני רוצה לחשוב שלא עברו הרבה שנים מאז. נכון, לא הרבה. לפני שנה רק סיימת את התואר במנהל עסקים, למדת בעצם את התארים במנהל עסקים, ומן הסתם אני חושב על עצמי, נגיד אותו מי שיושב פה, מה ממה שאנחנו מנסים עם כל הסטודנטים, אתה בעצם לקחת איתך הלאה במהלך ההיסטוריה, הקריירה שלך. אל תגיד שיש שום דבר. לא, לא. קודם כל, אני חושב שלימודים אקדמיים זה מאוד חשוב. כשאנחנו מגייסים את החבר'ה הצעירים שלנו, אנחנו בדרך כלל מתעקשים שהסטנדרט הראשון יהיה קודם כל תואר ראשון וצבא כמו שצריך. אני גם כן, מי שאמור לעשות צבא, אז אני אוהב שעשה דברים משמעותיים, כי זה גם נותן ניסיון טוב, ואז בצירוף עם אקדמיה, אז זה בהחלט דבר שעוזר. אני חושב שלפעמים בחיים יש פער גדול בין מה שלומדים למה שקורה, אבל גם כשיש פער גדול, עדיין הבסיס של הלימוד האקדמי באלמנטים הניהוליים, פיננסיים, כלכליים, הוא תמיד חוזר. זאת אומרת, כל מהלך, כל פעולה שאנחנו עושים, היא חוזרת לדברים הבסיסיים שאתם מלמדים על תקציב והיגיון כלכלי ביציאה לפרויקט ובעלויות וחישוב עלויות. ראיתי פה איזה קורס תפעול, אז הכל מתחיל בסוף בדברים האלה, רק שכל תחום הוא טיפה שונה. כשכל תחום הוא טיפה שונה, צריך לדעת
לשאוב ממה שלמדת את ההתאמה, אבל זה איזשהו בסיס שאני חושב שאי אפשר בלעדיו, אבל החיים עצמו עושים את ההתאמות למה שלמדת, ואז אתה לוקח את זה. אני כן יכול להגיד שאני לא הייתי סטודנט מצטיין. אני חושב שעבודה קשה בלימודים היא מעידה על זה שיש לבן אדם יותר סיכוי להצליח אחרי זה גם בעבודה, אבל לא רק. הטוטליות של בן אדם שהחליט שהוא רוצה להצליח, זה שהוא הלך ללמוד תואר, זה כבר סימן שהוא באמת רוצה לעשות הצלחה בחיים שלו בפן התעסוקתי, כלכלי, והוא רוצה לתת לעצמו ויז'ן של מישהו שיגיע רחוק. זה הצעד הראשון, שהיום נראה לי אי אפשר בלעדיו, אבל לאורך הקריירה צריך שיקרו הרבה דברים. צריך גם מזל, בלי זה זה לא עובד. לא ככה, אלא קצת יותר. נכון. אני, בגלל שאני פה עשיתי ככה, בדרך כלל אני אומר שצריך, אני אומר שיש המון אנשים טובים. יש טונות של אנשים שהם לא פחות מוכשרים ממני לצורך העניין, והם לא הגיעו לתפקיד של מנכ״ל, כי לא היה להם את המזל שנפתחת להם הדלת. או שהם לא, יש בחיים, אני קורא לזה מזלגות. אני למשל ויתרתי בשביל חלום שהיה לי לעשות טיול בחול אחרי צבא. לא עשיתי טיול אחרי צבא בגלל העבודה. וזה תמיד כוכבית, אבל זה מזלג שהיה לי, ובחרתי ללכת עם אופר שכטר, שהוא הבן אדם שנתן לי את הצ'אנס הראשון, לקח אותי לעבודה מיד אחרי הצבא, למדתי ממנו המון במשך 4 שנים, וביחד עם איתן, ישראל ויהודה שציינתי מקודם, אופר הוא הבן אדם הרביעי, והוא הבן אדם שלקח אותי כחייל משוחרר, תוך כדי עבודה איתו למדתי את התארים, אבל בסופו של דבר, העבודה הקשה והטוטליות, זה מה שמביא לך את ההצלחה, אחרי שכבר נכנסת בדלת שהמזל פתח לך. כל אחד והמזל שלו, יש אנשים מצוינים שלא יהיה להם את המזל שיפתח להם איזשהו מסלול של התקדמות, אבל אני חושב שהבן אדם עוזר למזל. זה סוג של כזה משהו שאי אפשר לדעת מה בא לפני מה, ועבודה קשה, רצון בלתי מוגבל להצליח. אני בשנים הראשונות שלי עבדתי ב5 עבודות במקביל, לפני שהצטרפתי לביג. ידעתי שאני רוצה להצליח, רוצה לעבוד קשה. הצבא לימד אותי שיש לי סיכוי להיות מנהל טוב. זה היה הסימן הראשון שלי שאני אוהב ניהול. אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב, שאנשים צריכים שום דבר לא בא בקלות. לא לימודים ולא עבודה. בשביל להצליח צריך לעבוד מאוד מאוד קשה. אין מתנות בחינם בחיים. גם היום כמנכ״ל אני עובד קשה, עובד הרבה, נהנה. אני מקווה שלכולם יהיה את המזל ליהנות מהעבודה. אני אומר שאנשים שעובדים בביג, אנחנו כולנו זכינו, כי התזה שלי ש95% מהאנשים בעולם לא נהנים מהעבודה. הם הולכים לעבוד כי הם צריכים פרנסה. 5-10% אנשים שנהנים לקום בבוקר וכיף להם ואוהבים את העבודה, זה פרס גדול, כי בסוף את רוב חיינו, את שעות העירות שלנו, אנחנו בעבודה. אז צריך, אם אני יכול לתת כאן טיפ, אם במקרה אנשים עובדים בעבוד והם צעירים, אני הייתי בחור צעיר שעבד בחברה, לא משנה איזה, שהיה לי בוס שסבלתי ממנו, לפני שהגעתי לבי, שסבלתי ממנו יום יום, ובשעה 4 הייתי מסתכל מתי 5, ועם האנרגיה של ההצלחה שהייתה לי, הבנתי שאני פשוט סובל, וקמתי והלכתי. כי אמרתי שלא יכול להיות שאני לא יענה מהעבודה, ואני בן 27.
ואם אתה טוב, אז דברים, אם אתה חושב שאתה טוב, אתה, אז אתה תעבוד קשה ויקרו לך דברים טובים. לשמחתי, היה לי את המזל להצטרף לביג, וצרפתי לביג ב-2003. היה לנו בסך הכל 4 מרכזים, ופתחנו את החמישי באילת, ומאז התפתחנו מדהים, והיה לי את המזל להיות ביחד עם כל הצוות שפיתח את החברה, להתקדם ביחד עם החברה. אז איך מייצרים בכל זאת סביבה ארגונית שגורמת לעובדים לבוא בכיף לעבודה ולעשות, לא להסתכל על השעון בשעה 4 ולראות מתי נסתיים היום? יש סטטיסטיקות שמראות את המספרים שאתה מדבר עליהם, סקרים בינלאומיים של גלופ, חוצי כן. ארגונים, חוצי מדינות, שמראה שיותר מ-70% מהעובדים מרגישים לא מחוברים למקום העבודה שלהם. וזה כמובן משפיע על מוטיבציה, כלומר יש פה עוד ערוץ שלם של תמרוץ, שזה, הכסף עובד, אנחנו יודעים, התמריץ הכספי, כן. אבל זה המעבר. והמעבר מביא אותך ל-level אחר. איך מייצרים תרבות ארגונית כזו שהעובדים רוצים להגיע? ועוד דבר שמתחבר לזה, זה אחד הדברים שאנחנו מובילים פה בפקולטה לניהול, להכניס תכלית לעשייה בארגונים. כלומר, להכניס איזו תחושה של מישן, אנחנו עושים פה איזה משהו שהוא משמעותי, לא סתם באים כן. לעבודה, זה משמעותי, וזה מייצר גם חיבור נוסף. אני חושב שבביג אנחנו לאורך כל השנים עבדנו בלייצר סביבה אחרת. את מה שאמרתם קודם על הסוחרים, השקענו המון המון אנרגיות, זה לא בא סתם. השקענו המון אנרגיות בלחבר את העובדים לתחושה של סיירת, לתחושה של קבוצה קטנה שיש עליה המון אחריות, ולתת לעובדים את התחושה של החשיבות, באמת, שכל עובד הוא מאוד מאוד משמעותי, ועשינו את זה בהמון אלמנטים, זה ביחס. אצלנו עובדת, היא לא חוששת להיכנס להיריון, היא יודעת שיש לה ביג בעד הריונות, אנחנו לא מפחדים מהריונות, היא תרצה חצי שנה חופשת לידה, אז אחלה בכיף, בשמחה. אנחנו נותנים לעובד את התחושה שהוא במשפחה, הוא בבית, הוא לא באיזשהו תחנת מעבר. רוב העובדים בביג לא עוזבים. עכשיו היה לנו שתי עזיבות של עובדים של כמעט 10 שנים, שפשוט בצד המקצועי קיבלו הצעות מאוד אטרקטיביות, אבל זה נדיר שבנדירים, כי כשהעובד מרגיש שהוא בבית, אמיתי, שמתייחסים אליו, למשל, חופשים אצלנו. אני תמיד אמרתי שאף אחד לא יבוא לשאול אותי אם הוא יכול לצאת לחופש. עובד בביג שרוצה לצאת לחופש, שלא ישאל אותי אם הוא יכול, שישאל את עצמו אם הוא יכול. אם הוא ענה לעצמו שהוא יכול לצאת לחופש, שיוציא את עצמו לחופש. זה אחריות בסיסית. ולשמחתי, כ-20 שנות ניהול, אף פעם לא התאכזבתי שמישהו הוציא את עצמו לחופש וחשבתי איך הוא מרשה לעצמו. היו פעמים קיצוניות ששאלו אותי, התייעצו, נדיר. אבל כשאתה נותן לעובד התחושה שהוא חלק מהדבר הזה, למשל, אחת החברות הציבוריות היחידות במדינת ישראל שנותנת אופציות עד אחרון העובדים. כל העובדים בקבוצת ביג, פעם בשנתיים, מקבלים אופציה שבסוף הם נהנים ממנה כתוצאה מהתוצאה העסקית של החברה. החברה צומחת, השווי של החברה צומח, העובדים מממשים אופציות, נהנים גם כלכלית מההצלחה שהם חלק מהעשייה שלה. זה משהו שההנהלה, הדירקטוריון, הבעלים, זה חלק מהאג'נדה, והמון ימי עיון. השבחה של האנשים בחומר עיוני גם. עשינו לפני כמה שנים, עשינו לא בבאר שבע, בתל אביב, באוניברסיטת תל אביב, בלאב, בית ספר לניהול, אתה בטח מכיר, יצרנו סשן של אקדמים של ממש, של 10 מפגשים, ימים שלמים, של מנהלי מרכזיים של תוכן אקדמי. זה מוכיח שאני כן נותן משמעות לאקדמיה. אז זה הרבה דברים שאתה עושה בשביל לחבר את העובד. העצמאות שאנחנו נותנים לעובדים,
אמרת מה שדיברנו מקודם, בעיניי אין דבר יותר מחבר, כי עובד שיודע שהוא כמעט בוס לעצמו, הוא עובד הרבה יותר שמח. הוא משוחרר, הוא... אני מעולם לא שאלתי עובד מתי באת ומתי הלכת. אוי ואבוי אם אני אצטרך. עובדים בביג צריכים להיות אנשים עם משמעת עצמית, עם אחריות עצמית, עם יכולת להיות ישרים עם עצמה, ושאף אחד לא צריך לבדוק אותם. אוי ואבוי אם צריך לבדוק אותם. מנהלים נכסים של מאות מיליוני שקלים. אי שם, כל אחד במרחק של שעה, שעתיים נסיעה מהמנהל שלו. מי יכול לבדוק אותם? לשמחתי, לאורך 20 שנה, היה לנו פעמיים שהתאכזבנו, אבל גם את זה ידענו פוף, לחתוך מיד. מקודם. היה פעמיים שפיתרתי אנשים עכשיו לעכשיו, כי הם ניצלו לרעה את, את האג'נדה הזאת המשחררת, ואני לא מצטער עליה, כי היא זו שהביאה אותנו עד לפה. ואני חושב שיש היום בביג DNA, דרך אגב, הסוחרים שלנו אומרים שביג, לעומת, אנשים בביג, לעומת אנשים מנהלים במרכזים אחרים, בחברות אחרות, זה עולם אחר. אז בסוף, ה-DNA הזה מחלחל, והוא עובד, עובר מהר גם לעובדים צעירים שמצטרפים, וזה נהיה לקבוצת וואטסאפ של עובדי ביג, קוראים משפחת ביג, וזה אמיתי, חוגגים עם הולדת ומשתתפים ברגעים קשים ותומכים ברגעים קשים ועברנו ביחד רגעים קשים בחברה, איבדנו עובדים צעירים שלפתע פתאום וידענו להתאחד ולהתגבש ולזכור ולעשות דברים שיזכרו וזה משהו שהוא מאוד מאוד חזק והוא מוכיח את העוצמה שלו דווקא בימים יותר קשים. מה המשימה של ביג בעצם? תלוי את מי אתה שואל. אם היית שואל את האנליסטים, אז הם היו אומרים לך לייצר ערך לבעלי המניות. המשימה שלנו כחברה, קראתי לפני כמה שנים ש... אני אשאל שאלה. Fortune 500 זה רשימת 500 החברות הגדולות בעולם. זה היה מאמר שדיבר על כמה מה-Fortune 500 של 1955, זאת אומרת, החברות הכי גדולות שהיו ב-1955, האפל של היום, הגוגל של היום, כמה מהם שרדו כחברה עד לשנת 2014. מה אתה מאמר? הייתי אומר שהם מעט. כמה מעט? מ-500 הכי גדולות בעולם, כמה שרדו? מי מנחש? מ-50 שנה קדימה, אפל לא ישרדו, גוגל לא ישרדו. אבל אתה לא יודע כאן את כל התקופה הזאת. מה זה? 50 שנה קדימה אחורה? לא, אני אומר, 500 החברות הכי גדולות בעולם היום, כמה אתה חושב ישרדו 60 שנה קדימה? הייתי אומר איפה. כמה? 15%. 10%? 15%. שרדו 2.5%. אבל זה לא מפתיע. תראה, מדינות לא שרדו, תסתכל את מפת העולם. אז אותי זה הפתיע מאוד. ובסוף השיעור שזה אומר, השיעור הוא נורא, הסטטיסטי הוא נורא ברור. רוב החברות, לאורך הזמן, יעשו את הטעות שתהרוג אותה. אז המשימה שלנו זה... לא לעשות את הטעויות שיהרגו אותנו ולבנות חברה שהיא here to stay forever, שהיא חזקה, עוצמתית, שגם אם נעשה טעויות בדרך ונעשה, אבל בבית ספר שלי עם איתן ויהודה לאורך השנים, אנחנו עושים הימורים, אנחנו עושים עסקאות, אבל אנחנו לעולם לא נעשה עסקה שאם ניכשל בה, היא תהרוג את כל החברה. ושאלתם קודם שאלות על האונליין והאופן. אנחנו צריכים להיות ערניים, צריכים לדעת מה אנחנו עושים. אנחנו, יש לנו אסטרטגיה מאוד ברורה. ראיתם פה בסרטון את ביג שמפתחת מרכזי קניות, וקנינו, הפכנו בעלי השליטה באפי נכסים לפני שנה,
שזה הזרוע שלנו לפיתוח של משרדים ומגורים להשכרה. זה דברים שלא עשינו לפני 5 שנים, אבל זה חלק מהטרנספורמציה שכחברה, שהחיים זזים, צריך לזוז עם החיים. אז הבנו לפני כמה שנים שאוקיי, מרכזי קניות אנחנו חזקים, אנחנו טובים, אבל צריך ליצור איזשהו פיזור של ההשקעות, שהמסחר לא יהיה 100%, והיום המסחר אצלנו הוא 2/3, ושליש זה משרדים ומגורים להשכרה, והתחום הזה רק ילך ויגדל. והיום אנחנו עושים פרויקטים שהם מעורבי שימושים, בביג באר שבע למשל אנחנו נריץ תב"ע עם עיריית באר שבע, להפוך את ביג ממרכז מסחרי של קופסאות עם חנייה. אז יש שם שילוב של 150 אלף מטר משרדים ו-1,000 יחידות דיור ודיור מוגן, וצריך לדעת לזוז עם החיים, וזה חלק מהמשימה שלנו כהנהלה של החברה הזאת שהגיעה לשווי משמעותי ויפה של 10.5 מיליארד שקל, אבל 5 שנים קדימה זה צריך להיות חברה של 20 מיליארד שקל. בשביל שזה יקרה צריך לעבוד ולעשות את הדברים הנכונים. להבטיח שאתה מייצר ואלי, גם בעולם משתנה, לחברה הרחבה, כן? אין ברירה אחרת. חברה שלא צומחת, זה לא שהיא נשארת במקום, היא הולכת אחורה. וזה, לא תמיד מבינים את זה בצד הניהולי-פיננסי עד שמגיעים לשם. באקדמיה אפשר לדבר על זה, אבל צריך לראות את זה בעיניים בשביל שזה יבוא לידי ביטוי. חברה שלא הולכת קדימה, היא הולכת אחורה, היא לא נשארת במקום. אז אין לנו ברירה, אלא ללכת קדימה. טוב, שאלות? כן. אני אשמח לשאול. תציג את עצמך. לי קוראים גיא, אני לומד גם מערכות מידע, תואר ראשון. ואני אשמח להבין, אם לרגע ננתק את ביג מהסיפור ומתמקד בך אישית, אם אתה יכול לשים את האצבע על איזושהי תכונה או נקודה מסוימת שעזרה לך במהלך השנים להגיע לאיפה שהגעת היום? שאלה קשה, אבל יש לי תכונה אחת שלפעמים אנשים סובלים ממנה, אבל אני רואה את זה בתור יתרון. נדירים הדברים שאני יכול לקבל שהם אי אפשר. זה כמעט מה שלא קיים בעיניי, אי אפשר. אני חושב שאם אתה מאמין במשהו, אתה הולך עם זה עד הסוף, אתה מחפש את הפתרונות וביצירתיות ובעקשנות, יש לך סיכוי הרבה הרבה יותר גבוה להצליח. זה נכון לפרויקט, זה נכון לחיים, זה נכון לכל דבר. לא לקבל את אי אפשר, ואנשים נורא קל להם להגיד אי אפשר, נורא קל לאנשים לדחות אותך, לזרוק אותך, ודווקא ההצלחות הכי גדולות שאני חושב שעשיתי בעצמי ובכלל, זה אלה שאמרו לי אין לך סיכוי. וכי כשאתה מוכיח לעצמך פעם אחרי פעם שלמרות שאמרו שאי אפשר הצלחת, זה רק מתעצם הקטע הזה של הדבקות במשימה. ולאורך השנים, אני חושב שזה הפך להיות אחד היתרונות שלי כבן אדם. דרך אגב, זה לא רק בעבודה, זה בכל דבר בחיים. אין קשה שבאף. כן, אבל אני פחות בן אדם של סיסמאות. אני בתכלס, בעשייה עצמה. אנחנו לא הכרזנו על מדיניות כזאת, למרות שמתחיל להיות לחץ כזה עולמי, מוסדי, לצאת לפני שבוע היה לנו שיחת ועידה עם EY, שהם ככה דוחפים את העולם זז לשם, וכנראה שבעוד 5 שנים לכל חברה תפרסם מדיניות כזאת.
אני רוצה לחשוב שאנחנו בינתיים, גם בלי לפרסם מדיניות, עושים באמת את ה... את המרב שביכולתנו כן להתייחס לתחום, לנקודה הזאת, לתחום הזה. אנחנו הקמנו בשנה, לפני שנתיים, הקמנו זרוע של אנרגיה שמתעסקת בפרויקטים של אנרגיה מתחדשת, ואנחנו הולכים להשקיע מיליארד בפרויקטים של אנרגיה מתחדשת, שזה בלי קשר לבניינים שלנו, שאנחנו משתדלים לשדרג, לשפר. אנחנו סתם לפני שנתיים השקענו מיליוני שקלים בהחלפת כל התאורה בכל המרכזים של ביג, מתאורה רגילה לתאורת לד. מה שה-ESG צריך לדאוג, ייווצר גם, זאת אומרת, כל הסיפור הזה, ככל שתיווצר כלכלה, הדברים יקרו יותר מהר, יותר טוב. אז בתחום של תאורה זה נורא קל, כי זה נכון שזו השקעה מאוד גדולה, אבל אם אתה עושה תחשיב של החזר, בקורס שלכם יש תמיד תחשיבים של השקעה מול החזר, אז קל להשקיע את הכסף. יש מקרים שצריך לעשות פעולות שאין בהם שום החזר, אבל אתה מבין שזה נחוץ. אנחנו, יש לנו עכשיו החלטה של עשרות מיליוני שקלים, איזה זכוכיות לשים על הבניין משרדים שבונים בגלילות. שאלה מה אנחנו רוצים, לקבל גולד, ליד גולד או ליד פלטינום. אז עכשיו גם החברות הבינלאומיות שאתה רוצה אותם כסוחרים, אז אצלהם זה דרישה שתהיה לך את המקסימום ליד בבניין משרדים בשביל שהם ישקלו אותך. אז זה גם עוזר לקבל את ההחלטה. אני חושב שזה תהליך שהולך ומתפתח. אנחנו מאוד מאוד משתדלים להיות שם במחזור אשפה, בנושא של התנת מכונות חשמליות. יש לנו פריסה בכל הארץ, בכל המרכזים שלנו. יש לנו שיתוף פעולה מדהים עם טסלה. דרך אגב, הם בונים עכשיו פה בבאר שבע, נקודות התנה של טסלה. אז חד משמעי, אנחנו שם, אנחנו עושים השתדלות. עוד לא פרסמנו מדיניות, אבל אנחנו בהחלט עושים את הדברים גם בלי... פרקטיקה זה מה שמשנה, לא הדף היפה שיורד האינטרנט. נכון. אבל אנחנו עובדים עכשיו על סרטון, בדיוק מנהלת השיווק שלנו עובדת על סרטון של דקה, שהוא בקטע של ביג ירוק, ולהראות את כל הדברים שאנחנו עושים בקטע הזה. הרבה פעמים זה הזדמנות, כלומר, הם לוקחים את כאילו אילוץ הזה. נכון. וזה לא בהכרח אילוץ, לפעמים אני הולך לשם כמדיניות של חברה. נכון. אם אני חושב מחוץ לקופסה בעצם, אני מביא את זה לעמדת יתרון. גם ברמה שיווקית, כמו שאתה אומר, לחברות הבינלאומיות, גם ברמה של חיסכון, כמו בתאורה. נכון. וכמעט בכל מקרה אפשר להביא את זה ליתרון. זה עניין של מיינדסט בסוף, איך אני לוקח את זה. אין ספק, זה הולך ומתגבר וזה הפוך לנורם. כן. ערב בין העסקים כבר שני. אותי יותר מעניין העסקאות החדשות. זאת אומרת, איך אתם מגיעים לעסקאות חדשות, במיוחד בתקופה של היום? כמה שאני יודע, בתקופה הקשה, אין הרבה עסקאות חדשות. מגרשים שנמכרים במנהל, יש המון מתעבדים שם. אין הרבה היצע, ואתה אמרת שחברה צריכה כל הזמן להתקדם ולהתפתח, ובתקופה הזאת נראה לי קצת בעייתי. אז איך אתם מתמודדים עם זה, אם זה נכון? ואיך המערך של ביג, מבחינת העסקאות החדשות, המגרשים, להתפתח? אז קודם כל, נכון למדינת ישראל, אתה מאוד צודק. מחירי הנדלן בישראל הם באמת מטורפים, כתוצאה מזה מחירי המגרשים. בעיה יותר קשה בישראל מהמחירים אפילו, זה כל הנושא של הרישוי והסטטוטוריה, והיכולת לקבל טאב מתאימה למרכז מסחרי או פרויקט כל נדלני, והכי גרוע זה לקבל יותר בנייה. בשביל לדוג פרויקטים צריך להתרוצץ הרבה, להפעיל הרבה מאוד זרועות, כמו תמנון, עם להיות מחובר ומקושר לכל מתווך במדינת ישראל. בביג אנחנו יצרנו יתרון בישראל, שאנחנו חברה שיודעת לעבוד עם שותפים.
יש חברות שחרטו על דגלן שהן לא רוצות שותפים, הן תמיד או 100% או כלום. בביג יותר מחצי מהמרכזים שלנו יש לנו שותפים, שאותם שותפים הם אלה שהביאו את הקרקע. וזה משהו שהוא ידוע בישראל, שלביג יש שותפים. ולא מעט פעמים אנחנו מקבלים פניות של בעלי קרקע שיכולים, יש להם טאבה מתאימה לעשות פרויקט, אבל הם לא רוצים למכור את הקרקע מצד אחד, מצד שני הם לא מסוגלים לעשות את זה לבד. ועשינו את זה, גם השנה התחברנו למשפחה נהדרת מגדרה שבאה אלינו עם מגרש בצומת קנות, אפשר לראות את השלט, ובעוד חודשיים יתחיל להיבנות שם ביג גדרה. יש לנו שותפים נהדרים שאנחנו בונים איתם היום מרכז באור עקיבא, בגלילות, הפלגשיפ שלנו, קנינו קרקע והתחברנו לקרקע הצמודה. אז בסוף היכולת שלנו לעבוד עם שותפים, הוא מביא לנו לידים שאחרים לא יקבלו. אבל ישראל היא רק זרוע אחת של הפיתוח שלנו. אנחנו היום פועלים ב7 מדינות באירופה לפיתוח ואיתור הזדמנויות נדלניות. רוב הזמן שלי אני בחו"ל, לפחות בזמן האחרון חצי מהזמן אני בחו"ל, בפולין, ברומניה, בבוסניה, באלבניה, אנחנו מאוד חזקים בסרביה, ומסרביה אנחנו מרחיבים את הפעילות שלנו למדינות של אקס יוגוסלביה. בשביל לדוג הזדמנויות צריך לנסוע אלפי קילומטרים ברכב, אני נוסע, כל קרקע שהיא רלוונטית והיא מתאימה, או כל נכס מניב, אנחנו לא נעשה עסקה אם אני לא ראיתי, אהבתי, העברתי את זה אישור אצלנו בפורום המצומצם של יושב ראש והמשנה למנכ״ל, החלטנו ואז התקדמנו. לדוג פרויקט שאתה רוצה לעשות אותו, צריך לעבוד מאוד מאוד קשה. אנחנו חברה שהיא מאוד חזקה פיננסית, אז אין לנו בעיה פיננסית לעשות פרויקטים. הקושי היותר גדול הוא למצוא את הפרויקטים. בישראל אני חושב שיש יתרון מאוד מאוד גדול לעומת העולם המערבי, שכל הזמן אומרים לנו, זהו, המדינה מלאה, כבר לא צריכים שום דבר, כבר לא צריכים עוד בפרויקטים, ואנחנו היום בבוסט של 5 מרכזים שאנחנו בונים היום, ראיתם פה, גלילות, אור עקיבא, כרמי גת, מגדל העמק וגדרה, ועוד שנה ניכנס להקמה בפרויקטים בהיקפים של 2-3 מיליארד שקל, גם בפתח תקווה, גם בנס ציונה, ואנחנו ממשיכים לג'נגל. בישראל יש יתרון, שלא יודע אם אתם מכירים את הסטטיסטיקה, אבל ביום העצמאות, כל יום העצמאות מפרסמים את כמות אוכלוסייה. אז ישראל זה מדינה שהיא צומחת בכמות אוכלוסייה, כמו שאף מדינה ב-OECD לא צומחת. ישראל הייתה 9.2 מיליון איש במאי האחרון, היא אמורה להיות 11.5 מיליון איש ב-2030, ו-15.5 מיליון איש ב-2040. ב-2017. אז בסוף כל האנשים האלה שהתווספו, הם יצטרכו לגור איפשהו, ללכת לעבודה איפשהו, ללכת לקנות, לבלות, לאכול איפשהו. והתפקיד שלנו זה ליצור את הפרויקטים שיש סיבה. אז אנחנו צומחים, ואנחנו לא בעולם בלי מתחרים, אז אנחנו צריכים לרוץ קצת יותר מהר מאחרים בשביל להיות אלה שדגים את הפוטנציאל להקים את הפרויקט. אנחנו בביג, אתן לך דוגמה, בשביל שתבין שהנתון היחידי של מדידת החוויה של הלקוח זה אם הוא חוזר. אם הוא חוזר, כנראה משהו נעים לו. אנחנו בביג למשל, המייסד של ביג היה לו פטיש לגינון. אנחנו משקיעים בגינון ובפרחים פי כמה מכל המתחרים שלנו. כי יהודה תמיד אמר שבסוף, כשאתה תגיע לביג באר שבע או לכל מרכז אחר, לא בטוח שתשים לב שיש פרחים בביג.
אבל אם כל החוויה שלך תהיה שזה נקי ומתוחזק ומגונן, ואתה תכנת אותו ויהיה לך פשוט וברור, ותלך לחנות שרצית מראש, ועשית את כל מה שרצית והיה לך נעים, שנעים זה משהו שהוא כזה מורפי, אי אפשר לדקור אותו במשהו ספציפי, הנעים הזה יחזיר אותך למרכז שלנו, והמבחן שלנו לעצמנו זה כמובן כמות הלקוחות, אבל שורה מתחת זה הפדיון, הפדיון של החנויות. המבחן הגדול ביותר של נכס מסחרי זה פדיון למטר. אם יש פדיון למטר כמו שצריך, הסוחר יכול לשלם שכר דירה. ככל שהפדיון למטר יותר גבוה, השכר דירה גודל וההכנסה שלנו גודלת. ביג באר שבע כמרכז שנפתח באוגוסט 98, השכר דירה הממוצע הראשוני שלו היה בקושי 45 שקל למטר, והיום השכר דירה הממוצע שלו הוא יותר מ-100 שקל למטר, לא בגלל שביג חזירים, בגלל שיש פדיון למטר גבוה, כי אנשים באזור באר שבע אוהבים ללכת לקנות בביג. התפקיד שלנו זה לדאוג שהביג יהיה תמיד כיפי, נקי, מסודר, מאורגן, שהחוויה שלך תהיה טובה, ואז אתה תחזור. זה נשמע קל, רק זה דורש עבודה מטורפת. דב, שאלה אחרונה. סטודנט לתואר ראשון בלימודי מערכות מידע. מקודם ראיתי שחלק מהפעילות שלכם היא קורית גם בצ'כיה וגם בסרביה, והשאלה שלי היא מה השיקולים הנלקחים בחשבון לפני שנבצעים השקעה נדלנית במדינה מסוימת. כלומר, למה להשקיע דווקא בסרביה ולא בספרד? לסרביה נכנסנו בשנת 2007, כשהמדינה הזאת הייתה במצב ב-2001 היה להם מלחמה, נאטו הפגיזו אותם, ואז הם כאילו התחילו לחזור לחיים. אנחנו חשבנו שמדינה אירופאית במרחב אירופה, עם אוכלוסייה טובה שהתחילה את הצמיחה שלה ולא היה שמה כמעט שום מרכז קניות. נפתח שם הקניון הראשון. וחשבנו שאנחנו יכולים להביא יתרון לפרוס רשת של מרכזי קניות פתוחים, ביגים, כמו שעשינו, במדינה שאין בה מרכזי קניות. אז אנחנו מביאים משהו שביג הוא מוצר שאיפה שחיים אנשים, איפה שיש אנשים שחיים ונושמים, הם צריכים ביג. הם צריכים סופרמרקט, הם צריכים חנויות חשמל, צריכים חנויות של אופנה בסיסית, אולי DIY ציוד לבית, ולכן התחלנו את הפעילות בסרביה. היה לנו מאוד קשה שם בשנים הראשונות, כי התחלנו ב-2007, ובום, ב-2009 הגיע משבר שהשפיע על המדינה הזאת בצורה מאוד קשה, כשאנחנו היינו בתוך ההקמה של הפרויקט הראשון. למרות זאת, הצלחנו לפתוח אותו בצורה מוצלחת, ועדיין היו לנו כמה שנים קשות. וב-2016, כבר היינו מרכז אחד חזק ומוצלח, המדינה התחילה להתאושש מהמשבר של 9-10, ואז החלטנו, החלטה, להכניס להילוך גבוה ולהתחיל להתפתח אגרסיבי, כי במשך 7 שנים היינו במעין הקפאה. והיום, 2021, יש לנו כבר 12 פרויקטים שם, שב-2016 היה לנו אחד. בסוף, יצרנו שם מערכת קשרים מצוינת עם הסוחרים, שרצים איתנו כמו בישראל, ממקום למקום. דרך אגב, כל מה שעשינו בקורונה בישראל, copy-paste אותו מכתב, פרסמנו גם בסרביה, אז גם בסרביה הסוחרים מאוד אוהבים אותנו, ולמדנו לשתף איתם פעולה. בסוף אתה צריך לחשוב שהמוצר שלך מתאים לאן שאתה הולך. אנחנו חושבים וחשבנו שלמדינות שלהם אנחנו הולכים עכשיו בפיתוח של ביגים, אז יש סיבה עסקית, יש לנו בגב שלנו שיתוף פעולה מצוין עם הסוחרים שלנו, אנחנו יודעים שהם יבואו איתנו, וצברנו הרבה מאוד ניסיון ביכולות תכנון. לתכנן מרכז קניות זה דבר שהוא יכול להיות מורכב מאוד, לנו זה פשוט מאוד, כי היינו מעורבים כבר בעשרות
פרויקטים כאלה. לבנות מרכז אנחנו יודעים, לשווק, לתמל נכון אנחנו יודעים, לשווק ללקוח הסופי אחר כך, אנחנו גם כן כבר הפכנו פה, בישראל הפכנו למותג שהוא מותג גנרי. כל המרכזים הפתוחים בישראל הם נקראים ביגים, שזו הצלחה גדולה. ובסוף אתה צריך לדעת, לחשוב, שאתה מביא מוצר שיהיה לו ביקוש. ואז יותר קל לעשות את התוכנית העסקית ולהיות עם סיכוי להביא בסוף הצלחה פיננסית. מצוין. יופי, תודה רבה. יכולנו עוד להמשיך עוד, אבל נסיים כאן. תודה רבה, חי. אני חושב שהיה מרתק. אני למדתי המון, אני בטוח שגם אתם. כלומר, נגענו פה בכל כך הרבה היבטים של ניהול. הכבוד שלי. תודה רבה. תודה רבה.